הגדולה שלנו באמת שאנחנו יודעים לקחת עסק, להתלבש עליו תוך שבוע, ולבנות צוות של 10 אנשים תוך חודשיים וחצי. כן, זה אנחנו יכולים. זה... של קילרים. בדיוק. בדיוק, וזה מה שאף אחד אחר לא אני גם חייב להגיד שזה כאילו, אני רואה, כאילו המודעה בגיוס האחרונה שעשיתי, אחי, שואל, זה הדבר הכי מצחיק שיש, כאילו, אני מעלה מודעה, והמודעה הייתה כאילו, פרסמתי את העברה של הרין. 55,000 שקל העברה. וואו, מדהים. עכשיו כאילו, תגיד את זה לבן אדם שעושה כסף, שעשה כסף בחיים שלו, תגיד איזה יופי. אבל תגיד את זה לבן אדם שהוא בתודעת חוסר, שהוא לא מאמין שאפשר לעשות כל כך הרבה כסף, אז ישר תהיה לו נקודת, כאילו נורה אדומה כזאת שנדלקת ואומרת בולשיט. והכמות אנשים שהגיבו, עכשיו זו קבוצה בפייסבוק של דרושים אנשי מחירות, על כל פוסט שם יש תגובה או 2 ואיזה 3 לייקים, כאילו מת, ואני העליתי את הפוסט הזה, עשיתי גם קופי טוב, אני גם יודע קצת להזיז, לגעת לאנשים בנקודות הנכונות, אחי, 100 ומשהו תגובות, ואני חושב ש97% מהתגובות, זה היה או אתה שקרן וזייפת את זה, או אתה מנצל אנשים כי אתה לא נותן להם סיבוס, אתה לא מוכן לשלם להם על ארוחת צהריים, או כי אתה מנצל אנשים כי אתה לא נותן להם בסיס. עכשיו, אני אומר דבר כזה, אם לדעתו של מישהו, אני מנצל בן אדם בכך שאני מביא לו לידים מדהימים, הכשרה מדהימה, ועוזר לו להכניס 55,000 שקל בחודש לכיס, זה ניצול של בן אדם, זה הזיה, אבל זה הבייס של רוב האנשים, כי עובדה שרוב האנשים, אגב, הפוסט הזה הביא לנו איזה 3-4 סיילסמנים, וואו, שהצליחו לראות מעבר לבולשיט שקרה בתוך התגובות שם. אבל הבייס של האנשים זה היה הבינוניות הזאת, של כאילו זה בלתי אפשרי בכלל להרוויח את הכמות כסף הזאת. אני חייב להגיד לך בכנות, שגם אני הייתי חוטא בזה המון, ונראה לי שעד היום אני חוטא בזה. כולנו. כמה פעמים יצא לך לראות ילד בן 21, מעצבן, שמעלה סרטון שלו עם שעון יפה, ברכב יפה, מווילה יפה, ואתה אומר חרטה. ואתה יודע מה? נניח ש90% מהם חרטה. נניח. כן. אבל יש 10% שבאמת עושים את זה? כן. עכשיו, מתי זה השתנה? אני זוכר שפגשתי בגיל, לפני 1.5 שנה, פגשתי ילד בן 21, בן 20 באותו תקופה הוא היה. שהוא טען, אגב, אחרי הרבה זמן הכירות איתו, כאילו בהתחלה הוא לא השתחצן בכלל. אבל באיזשהו שלב, עלתה טענה שהוא מכניס בחודש מעל 1,000,000 שקל. אגב, לא חשבתי שהוא גם כל כך חריף מהרושם הראשוני איתו. ואני אגיד לך משהו שעד שלא ראיתי אותו, מוציא מהכיס, במזומן, ביום אחד, $100,000, קצת פחות, ומרגיש כאילו זה מדגדג לו, את הביצה. לא מעניין אותו. עד שלא ראיתי את הדבר הזה, סירבתי להאמין לזה. פשוט סירבתי, אמרתי, לא יכול להיות. עכשיו, למה לא יכול להיות? הרי יש אנשים עשירים בעולם. אתה גם לא צריך להיות גאון, אגב. עכשיו, למה אני אומר לא יכול להיות? יש אנשים בעולם שעושים 1,000,000 שקל. יש אנשים בעולם שעושים גם 100,000,000 שקל. אז למה האינסטינקט שלך זה להגיד? חרטה. לא יכול להיות. עכשיו, לכל אחד מאיתנו יש לסכום הזה, גם לך, גם לי וגם לאדם. אם אני אגיד לך עכשיו, גיא, נראה לי שעושה 100,000,000 שקל בחודש. האינסטינקט הראשוני שלך זה להגיד חרטה. למה? יש אנשים שבאמת עושים את זה. אז אני אגיד לך משהו. יש בערך 150,000 אנשים שיודעים את הכובע השני שלי, אבל יש גם מלא שלא. אז הכובע השני שלי זה מאמן מנטלי לסוחרים בשוק ההון. ואחד הדברים הכי אקוטיים לשנות לבן אדם זה בדיוק זה. אני קורא לזה תרמוסטט פיננסי. סבבה? עכשיו, כאילו הדרך הכי טובה שלי להסביר את זה, זה כאילו דמיין רגע שאתה הולך לרעיון עבודה, והרעיון עבודה זה משרה של 100,000 שקל בשנה, וזה סבבה לך, כאילו אתה יכול לקבל אותה, התרמוסטט הפיננסי שלך אומר זה סבבה. ואתה הולך לרעיון הראשון, ואתה כאילו בווייב רצח עם ה-HRית ועם המנכ"ל, וכולם ממש ממש אוהבים אותך, והיה טוב, ועברת לרעיון השני, סבבה? וברעיון הראשון היו מלא אנשים, ועכשיו אתם קצת פחות אנשים, שמתמנים למשרה הזאת, ועברת גם את הרעיון השני, מתים עליך. ברעיון השלישי כבר הביאו אותך מול הבורד של כל האנשים, אתה יודע שזה הפיינל, כאילו זה אתה ועוד 4 אנשים, ואתה יודע שהמשרה שלך, כאילו, מתים עליך. ואז אתה מגיע, ובכניסה לרעיון, אתה רואה שכולם נורא בלחץ, ואז אתה שואל אותם, למה אתם בלחץ? ואז הם אומרים לך, תשמע, כאילו בכל זאת, 100,000 שקל בשבוע. ואז אתה מבין שזה לא 100,000 שקל בשנה, זה 100,000 שקל בשבוע, זה 400,000 שקל בחודש, והתרמוסטט הפיננסי שלך לא מרגיש שאתה ראוי לקבל את זה. אתה תחרבן את הרעיון.
ואתה תחרבן את הרעיון לא בגלל שאתה לא מספיק טוב, כי לא היית מגיע לנקודה הזאת אם לא היית מספיק טוב. אתה תחרבן כי אתה לא חושב שאתה מספיק טוב, אתה לא חושב שזה מגיע לך. והחוכמה זה קודם כל לשאול את עצמנו את השאלות של איפה באמת להסתכל על הלבן בעיניים של עצמך ולשאול איפה התרמוסטט הפיננסי שלי, איפה הנקודה שממנה אני מגיע וזה מרגיש לי לא נוח, ולמה זה מרגיש לי לא נוח ואיך אני מרחיב את זה טיפה. לא לשבור את זה לגמרי נהדר, אפשר, אני לא אומר בלתי אפשרי, אבל זה יותר קשה. אבל להגיד, אוקיי, זה התרמוסטט הפיננסי שלי, איך אני מגיע לכאן? אז אני אגיד לך משהו, אני לא חושב שאפשרי לשבור את זה. בטח שכן. אני אסביר רגע למה אני מתכוון. מעטים, אני חושב שמתי מעט בעולם, ברמת העשרות, הם אנשים שבאמת, בוא נגיד מאות, אלפים, הם אנשים שבאמת שברו את זה. שבאמת מבחינתם לאילון מאסק נראה הגיוני להרוויח מיליארדים בחודש. להיות שווה טריליוני דולרים. לרוב האנשים בעולם, זה לא באמת הגיוני. אז אני חושב שהמשחק צריך להיות, לא לבטל את זה, כי זה לא פרקטי. לא לבטל, לשבור, אני אומר, לא לבטל, לדחוף למעלה. בדיוק. הכוונה שלי, שמה שאפשרי לעשות, זה לדחוף את עצמך למעלה. אני אגיד לך על עצמי, אני בגיל 23 הייתי מכניס בחודש בין 35 ל-50 אלף שקל. תלוי בחודש. עכשיו, הגעתי לארץ, לא היה לי כלום ביד, חזרתי כאילו לעבודה בלי רזומה, הקורות חיים שלי היו נראים כמו נייר טואלט, אמרתי, בוא נראה, איך אני חוזר לזה עכשיו. אבל התרמוסטט הפיננסי שלי היה על ה-35-50 אלף שקל. ואיכשהו, בדרך לא דרך, הגעתי לשם תוך 5 חודשים. מהרגע שמכרתי את כל מה שיש לי, עזבתי את כל מה שיש לי, התחלתי מאפס, תוך 5 חודשים, הגעתי לבדיוק אותו סכום שהייתי רגיל להרוויח. ומה הקטע? עוד פעם עצרתי, בדיוק שם. בום. בדיוק שם, ממש ספוטון, אותו סכום שהייתי רגיל להרוויח, 1,000 שקל לפה לשם, עצרתי בדיוק שם. עכשיו, היה לנו שיחה על זה, ונתתי לך שמתי לך את התמונה על זה ששם אתה תקוע, והסיבה שאתה תעלה לנקסט לבל מאוד מאוד מהר, זה קודם כל, בגלל ששמת את עצמך בקבוצה של אנשים, שהתרמוסטט הפיננסי שלהם הרבה יותר גבוה. זאת אומרת, אם אני ארוויח 50,000 שקל בחודש, זה לא ידגדג לי. אני אהיה מבסוט, זה לא שאני מזלזל בזה, זה לא שזה כלום, זה הרבה כסף, אבל כאילו גם הרווחתי 100,000 דולר, וגם הרווחתי $500,000, אז להגיע למצב שאני מרוויח 50,000 שקל, זה כאילו סטנדרט, בסדר. אז עם אנשים כאלה, אוטומטית הסטנדרט שלך עולה, זה דבר ראשון, ודבר שני, זה ששמת את האצבע שלך ואמרת, הופ, הנה, אני מודע לזה. עכשיו, אתה לא יכול לתקן משהו שאתה לא מודע אליו, ויהיה לך מאוד קשה לתקן את זה, אם אתה נמצא עם סביבה של אנשים, שהתרמוסטט הפיננסי שלהם הוא מאוד נמוך. זאת אומרת, לצורך הדוגמה, סיילסמן, אם אני יושב עם סיילסמן, בסדר? והוא רגיל להביא 100,000 שקל מחירות בחודש לכיס שלו, לעומת סיילסמן שעושה 10, אם אתה תשב מספיק זמן עם הזה של 100, אתה תתחיל להיכנס לכיוון שלו. לא יודע אם תעשה בדיוק כמוהו, אבל אתה תהיה יותר קרוב אליו, 70, 80, 90, 110, איפשהו בווליום הזה. תשב עם בן אדם שעושה את ה-10,000, אתה תעשה 20, וזהו. כאילו, אין לך השראה. אז מה הפתרון שלך ושל אדם? כי לי סבבה, לי יש פתרון. אני נמצא עם אנשים שרגילים לעשות יותר כסף, עשו יותר כסף, ושווים יותר כסף. לך ולאדם לא כל כך יש פתרון כרגע, או שאני טועה. תשמע, זו שאלה מעניינת, גם אני ישבתי כאילו אני אגיד לך גם משהו כזה, אני גם שאלתי ודיברתי על זה עם אדם. זה נכון, אנחנו כאילו בטופ של הגנג שלנו, ובטופ של הגנג בקבוצה שלנו בתאילנד בכלל, בבנקוק לפחות. אבל אנחנו, כאילו תסתכל עלינו בחצי שנה האחרונה, גם ברמה העסקית וגם ברמה של ההתפתחות אישית, אנחנו גם, כאילו יש עלייה שהיא קיצונית. זאת אומרת, גם באורח חיים שלנו, שהשתנה לגמרי ברמת אין אלכוהול, אין סמים, אין יציאות כאילו מטורפות כזה של לאבד את עצמנו, המון קונטרול. התזונה שלנו מאוד מסודרת, השינה שלנו מסודרת, הספורט שלנו מאוזן, וזה גם משפיע על העסקים שלנו, אנחנו נכנסים לשותפויות, אנחנו גדלים, באופן בלתי נמנע. אם זה ימשיך ככה, הגדילה תהיה. סבבה? מה שצריך, והיופי גם בשילוב שלי ושל אדם, זה שאדם הוא פסיכופת, והוא פסיכופת בקטע טוב, כי אדם כן יכול לראות $100 מיליון. הוא לא יראה את זה השנה, אבל הוא כן יגיד למה לא, כאילו פאק את למה לא. והפאק את למה לא, בלי הסיסטם לא שווה שום דבר.
אני יודע להביא את הסיסטם, גם הוא מביא סיסטם, אבל אני יודע לעשות סיסטם שהוא סקייל כאילו מאוד גבוה. ואני שמתי על עצמי, וגם אגב דיברתי על זה עם אדם, אני שמתי על עצמי איזשהו לימיט, שהלימיט שלי זה $1,000,000. לימיט מאוד גבוה. ודיברתי על זה עם אדם. כאילו, והוא אמר לי, למה לעצור אבל ב1,000,000? עכשיו, אני לא אגיד את זה בווידאו, זאת האמת, אבל יש סיבה שאני לא רוצה לעבור את ה1,000,000. אני יש לי מנטרה בראש שאומרת, החזירים נשחטים. אבל החזירים לא נשחטים בכל מקצוע. החזירים נשחטים כשאתה נמצא בעסק שאתה לא רוצה להיות בטופ. כי אתה לא רוצה יותר מדי עיניים עליך. אבל כשאתה בעסק טוב, לך פאקינג תהיה חזיר. תתחזר, תתחזר אחי, קח את מה שמגיע לך. ואנחנו עכשיו בעסק שמגיע לנו להתחזר. כי אם אני יודע דבר כזה, אני לא רוצה לקבל כל אחד שיעבוד אצלי, אני רוצה שיהיה מוצר טוב. זאת אומרת, אני רוצה שהמוצר עצמו, שהשירות שהלקוח יקבל יהיה טוב, ושהלקוח יסיים את מה שהוא לא קנה, לא אכפת לי מה זה. אבל אני רוצה שהוא יקנה את זה, יסיים את ההכשרה ויגיד, וואלה, היה שווה, גם אם הייתי משלם פי 3 זה היה סבבה. שיהיה לו איזה שינוי אמיתי בחיים. כי אני באמת יודע להביא בן אדם, וגם למכור לו משהו שהוא לא צריך. אבל אני לא אעשה את זה. אני אקח בן אדם, ואני אמכור לו משהו שהוא צריך. ושים לב דבר כזה, כל האנשים שאנחנו עובדים איתם, הם מוכנים לעשות החזר כספי ללקוח. זאת אומרת, אתה קונה את הקורס, לא עכשיו אתה לא מרוצה, קח את הכסף. תעשה את מה שאני אומר לך, ואם לא תקבל את ההבטחה שהבטחתי, שאם זה טייל שאומר לך, כך, שילמת 15,000 שקל על הקורס שלי, לא הרווחת 15,000 שקל לפחות בשלושה חודשים הקרובים, קח את הכסף חזרה. זה מטורף. איש היום אומר לך, אם לא הגעת לגוף שאתה רוצה, לפי הדברים שקבענו ביחד, לא הגעת לזה, קח את הכסף שלך בחזרה, וקח 1,000 שקל פינוקים. זה מטורף. מה זה אומר? שהמוצר טוב. אז אני יודע עכשיו דבר כזה, שאם אני אעשה עבודה טובה, העולם יהיה טוב יותר. ועכשיו, תתחזר. אבל זה מחסום שלי. למה מה שזיין אותי, זה אני בעצמי. אז המחסום שלך היה ב50,000, אז המחסום שלי יותר גבוה, אבל זה מחסום. אז לאדם, אני לא חושב שהמחסום שלו, כלכלית זה אותו מחסום שלי, אבל מנטלית הוא יודע לראות את מה שלי יש על המצח, ואני לא יכול לראות לעצמי. ואני יכול לראות את זה לא. ושנינו פסיכופטים. אז אני יכול לדחוף אותו, והוא יכול לדחוף אותי, וכשאתה בסביבה, כשעולים מדרגה, אף אחד לא יהיה מבסוט. אנחנו לא נשב ונגיד, הנה, אנחנו מרוויחים, הנה, העלינו את האלה מיליון, בוא נעצור. לא, העלינו את האלה מיליון. יושבים, סיימים בוובינר, עושים 100,000 שקל למעלה, 100,000 שקל בשעתיים עבודה, יושבים מסיימים את זה בפאקינג 5 בבוקר, ומה שיש לנו בראש זה, איך עושים חודש הבא 2 מיליון. זה מה שאנחנו מדברים עליו. ואתה חושב שאם אנחנו מגיעים ל2 מיליון, אנחנו עוצרים? אנחנו נגיד, זה יופי 2 מיליון? מי? אני? אדם, תהל, מי יעצור? אז הסביבה שאנחנו נמצאים בה עכשיו, אמנם אין לנו מישהו בסביבה שעושה 100 מיליון, אבל אנחנו יכולים להיות המישהו הזה. ואגב, אם היה מישהו שעושה 100 מיליון, היינו מתקדמים מהר. היינו מתקדמים מהר יותר. זה האמת. זאת האמת. כן, זה האמת. זה האמת. אבל אתה צריך לזכור דבר כזה. אם היה סביבנו מישהו שעושה בדיוק את התחום שלה, בוא נגיד תחום דומה לשלנו. תחום דומה, מוכר איזשהו ליווי, קורס, משהו כזה. עושה מחזור של 10 מיליון שקל, אז אני לא אומר שהחודש הבא היינו ב10 מיליון. היינו גדלים אבל בצורה הרבה יותר. אז אני אומר לך משהו כזה. הסיסטם, וזה משהו שצריך נורא להבין אותו. להגיע ל1,000,000 שקל מחזור, זה קל. זה כאילו, זה נשמע לאנשים כאילו זה לא קל, זה די קל. כאילו זה די קל. יש לך מוצר שעולה 10,000 שקל? במקום 100 חתכות. זהו. אהבתי את הטונון שלך. אבל זה באמת נכון. 100 חתכה של 10,000 שקל מוצר, זה לא משהו שהוא בלתי אפשרי. אתה צריך כסף של פרסום, אתה צריך צוות, אתה צריך אנשי מחירות מיומנים, אתה צריך מערך, אבל לא, כאילו 1,000,000 שקל. לא מייקרוסופט. 1,000,000 שקל, אתה לא מייקרוסופט, אחי. 10 מיליון שקל, זה יהיה לך קצת יותר קשה, כי המערך צריך להיות גדול בצורה בלתי רגילה. אז מה שאתה צריך זה סיסטם אחר לגמרי. מה שמדבר פה זה הסיסטם. עכשיו, לרוב האנשים, הם עושים בדיוק מה שרוב העסקים עושים, זה גם מה שאנחנו עושים היום, כאילו, עם הבעלי בית, כאילו, הבעלי עסקים שאנחנו עובדים איתם. יש להם מוצר אחד שאחראי על כל העסק, שזה פסיכי בעיניי. כאילו, אני אתן לך דוגמה כזאת. בלי שמות, אוקיי? אבל יש לנו לקוח ששם 100,000 שקל בחודש על פרסום. והפרסום שלו זה וובינר, שעובד מדהים. אבל כשהוא לא עובד, אז זה להוציא 30,000 שקל על וובינר שלא עבד.
הטסט הוא מאוד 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 יקר. עכשיו, נגיד נרשמו 1,000 אנשים לוובינר, יגיעו 200 לראות את הוובינר, חצי אפילו לא יישארו עד הסוף. זאת אומרת, שילמת עכשיו 30,000 שקל בשביל 50 אנשים שיראו וובינר. זה מטורף. עכשיו, אם יש לך צוות מחירות אכזרי כמו שלנו, אז אתה תחזיר את הכסף חזרה וכולם יהיו מבסוטים. אבל זה מאוד מסוכן. כשהמוצר הראשוני שלך, המטרה שלו, זה לפרנס אותנו, את האנשי מחירות, את בעל הבית ואת השיווק, אתה בבעיה. וברגע שאתה משנה אסטרטגיה, בוא נביא מוצר, שכל המטרה שלו זה רכישת לקוחות, אבל לא מוצר פרונט פח, שבן אדם בא וקונה איזה משהו ואומר, טוב, סבבה. אלא, מבחינתי, הגדרה שלי של מוצר פרונט טוב, זה מוצר שמישהו שקנה אותו, ואם הוא היה קונה אותו בפי 20 כסף, הוא עדיין היה מבסוט, והיה אומר, קיבלתי value לכסף, זה מה שאני רוצה. זאת אומרת, אם בן אדם קנה משהו ב-97 שקל, והוא היה קונה אותו ב-2,000 שקל, ועדיין היה מבסוט, זה מוצר טוב. למה? כי בעצם הוא קנה מוצר ב-97 שקל, אני כיסיתי את העלות פרסום שלי, פחות או יותר, והבן אדם שקנה את המוצר, הוא לקוח שלי. ואם אני נותן לו פה שירות טוב, אז אם הוא צריך עזרה אמיתית במה שלימדתי אותו, זה בלתי נמנע שהוא יבוא אליי. עכשיו, אנשים נורא באווירה כזאת, של אם אני אגלה לבן אדם את הכל, אז הוא לא ירצה להמשיך לעבוד איתי. ואני אומר, הפוך, תן לו הכל, הוא עדיין צריך את העזרה שלך. עכשיו, אם אני, לצורך הדוגמה, אם אני עכשיו באתי ולימדתי בן אדם את כל התורה שלי, של המחירות, הכל, טונציות, סקריפטים, התנגדו, הכל, מאלף עד תף, הוא עדיין יודע שאם אני אשב איתו אחד על אחד, זה יצא יותר טוב. אני אוכל להכווין אותו בצורה כזאת, כי אני באמת יודע את הסיסטם, זה הסיסטם שלי. אז תן לו את זה, כדי שהוא יבין שהסיסטם טוב, ואז את הליווי תמכור לו, אתה תעשה הרבה יותר כסף, כי בעצם כל הרכישת לקוחות שלך תהיה בחינם. ואז הסיכון של ה-30,000 שקל על הוובינר, שאולי לא יעבוד, וראינו את זה קורה ממש לא מזמן, 30,000 שקל וובינר, לא הביא מחירה אחת, וזה מפחיד. עכשיו, קח את ה-30,000 שקל האלה, על מוצר פרונט טוב, בטוח יש לך שם כמה מחירות. ניצחת את המשחק. ניצחת. וניצחת אותו גם בצורה איכותית, האנשים באמת אוהבים אותך, הם יודעים שאתה מביא ערך. ממש. המחירה אפילו לא צריכה להיות אגרסיבית. ממש, וכל הרעיון זה שאתה שם 30,000 שקל, כדי לקבל 30,000 שקל בחזרה, אני לא רוצה להרוויח על זה בכלל. אני אפילו מוכן לקבל 20,000 בחזרה. להפסיד, אבל לא להפסיד הרבה. אבל קיבלת לידים זולים וטובים יותר. מדהימים, לידים הכי טובים בעולם והרבה יותר זולים. ואולי אפילו בחינם. ואם זה לא עבד, סיכנת הרבה פחות. כי אני אגיד לך גם מה הקטע. כשמשהו לא עובד, אני אסביר לך איך פאנל וובינר עובד. יש לך מודעה, דף נחיתה, הגעה לוובינר, סיום הוובינר, מחירות. יש המון שלבים בדרך. משפך ארוך שבו נופלים המון. משפך ארוך שאתה יכול רק בסוף לדעת אם הוא עבד. עכשיו, מה מהתהליך פה לא עבד? אתה לא יכול לדעת באמת. איפה הלקוחות נפלו? בזה מאוד קל. מודעה, דף, סליקה. האם המודעה לא מספיק טובה? לא היה מספיק ליקים? אתה יודע שהמודעה לא עבדה. לא היה מספיק הוספה לסל, אתה יודע שהדף נחיתה לא עבר. לא היה מספיק סליקות, אתה יודע שמשהו בדף סליקה לא עבר. וואי, זה נראה ממש חכמה. זה ממש נכון. עכשיו, אתה לא צריך לשים 30,000 שקל. שם 1,000 שקל. אתה רואה מה לא עובד? תתקן. שם עוד 1,000 שקל. אתה רואה שסבבה? מעולה. ואז אתה יכול לעשות אופטימיזציה, whatever, אבל יש לך מוצר שרץ. סבבה? עכשיו, אתה רוצה את זה יותר טוב, מה שאתה עושה זה, אתה נותן להם איזשהו מוצר שהוא מוצר באמת טוב, ואתה בא בתיאוריה כזאת, אני לא בא לדפוק אתכם, אני בא לתת לכם ערך מטורף, ומשהו שאתה צריך להבין זה דבר כזה, כשאתה נותן למישהו משהו טוב, נוצרת תמיד בעיה חדשה. זאת אומרת, רוב האנשים מה שהם עושים, זה הם יוצרים לך בעיה, ופותרים לך אותה. אתה נותן BMW לבן אדם שלא יודע לנהוג. אני נותן BMW לבן אדם שרוצה מאוד לנהוג, אבל אין לו ביטוח ודלק, והוא חייב ביטוח ודלק. ואני אומר לו, בוא קח ביטוח ודלק. קח את ה-BMW בחינם, לא בחינם, אבל במחיר נמוך. ממש. כדי שזה לא יהיה, זה יהיה no brainer. כאילו, מקסימום לא הלך לי 97 שקל, לא נורא. זה 2 כוסות קפה. כמה עולה קפה בארץ פה? 3 כוסות קפה. או 4, whatever. 4. אבל זה לא משנה, זה כאילו 30 שקל. תמכור את המוצר ב-30 שקל. המטרה שלו לא להרוויח כסף, המטרה שלו זה לקנות לקוח. ושהלקוח באמת יקבל ערך טוב. כשהלקוח מקבל ערך טוב, מן הסתם מישהו רוצה להמשיך לעבוד איתך. זה כל העניין של הפאנל הזה. פאנל ממש חכם.
עכשיו, אתה תראה שהחזקים בארץ עושים בדיוק את זה. עידן ולר, יש לו ספר על ה100K. הפאנל שלו מאוד פשוט. תקנה ספר ברמה מדהימה, בוא למועדון, ה100K, תשלם 30,000 שקל. זה הפאנל. יאב רובין, אותו דבר, יש לו ספר מטורף. תקנה את הספר. יש אנשים שעושים קורסים קצרים, אבל אם אתה נותן לי עכשיו קורס ב-300 שקל שהוא לא להיט, מה אני אחשוב עליך? שאני בטח לא אשלם לך 10. אני לא אשלם לך 10. מה קורה אם אתה נותן לי עכשיו צ'קליסט ב-30 שקל? וזה מה שרוב האנשים עושים, הם עושים מוצר פרונט שהוא לא מספיק טוב. אני אומר, תן להם הכל, אחי, תלמד אותם הכל ב-30 שקל, ויצרת להם בעיה חדשה. כי הפרקטיקה זה החלק הכי קשה. ועל הפרקטיקה, אם הבנת את התיאוריה, וזה בדיוק אותו דבר במנגנון ייחודי. אני כאילו, קח את ישי, בסדר? ישי מלמד מניפולציית פחמימות מטאבולית. זה בעצם שאתה אוכל פחמימה, ואתה יודע לנתב אותה לשריר או לשומן. סבבה? ואם הבנת את התיאוריה הזאת, והשתכנעת, הוא יכול ללמד אותך את זה. עכשיו, אני יכול ללמד אותך את התיאוריה, אבל את הפרקטיקה אתה לא תדע. אז הנה התיאוריה, קח אותה כמעט בחינם, וקח את הפרקטיקה בליווי. אתה לא תרצה את הליווי? אם אתה מאמין בתיאוריה, אתה תרצה את הפרקטיקה. והתיאוריה עובדת. והתיאוריה עובדת.